לשם מה? רגע, לשם מה אנחנו פה? אנחנו פה בשביל לסכם את הטור המטורף שעברנו ביחד. ויש לנו איזשהו הפתעה בסוף הוידאו, תשארו עד סוף הוידאו, יש הפתעה שאני מבטיח לכם, אתם הולכים לבכות. In all sunshine and rainbow. We're going to Armada Studios for a set in the radio. And here we have an extra hour with Blastoyz. ההופעה הכי גדולה שניגנת בה. הייתי על במה של 80 אלף איש. לא ניגנתי סט שלם, הייתי עם 7 לאונס, ניגנו את האפטר דארק. אני לא ראיתי את הסוף של האנשים, זה היה מטורף, זה היה IDC וגאס. עם מי שיתוף פעולה הבא? הבא? הבא. שאני עובד או שהוא יוצא? כי יש כמה. גם וגם. שיוצא זה עם White Noise וברג, ואני עושה עוד אחד עם 7 לאונס. מי הוא האומן שהוא מודל חיקוי עבורך? היום אני יכול להגיד לך שמיני ויצ'י הם ממש מודל לחיקוי. כי אתה רואה מה הם עושים בעולם עם הטרנס, אתה יודע, אתה רואה את הגבולות שהם פרצו ואפשר פשוט לראות את זה. זה לשם אתה שואף, למקומות האלה. באיזה מדינה הקהל הכי חם? בואנוס איירס וברזיל, אבל בואנוס איירס אני מנגן פעם בשנה ואתה מרגיש את האייפ שאתה מגיע לשם. פעם בשנה שהקהל לא רואה אותך וברגע שאתה מגיע זה התפוצצות, זה הרגש. אז כל הופעה שם זה, זה טרור. לגיג. שומע רורג, תן לי. מי זה? זוז אחלה, אני אשאל אותו לשאלות נורמלי. מה קורה? מה קורה אח שלי? טוב? אני תרלנט. סוף סוף מישהו נורמלי. תרלנט. שומע? כמה זמן אתה עושה מוזיקה שלך? התחלתי בגיל 10. עכשיו נגיד אם מישהו פוגש אותך ברחוב ואומר לך תעשה שיר, אתה לא יודע? חברים, יש את הדיג'י שלנו פה, יש פה צלם וידאו, אני לא קשור, חברים, אני הולך ברחוב, פתאום אני רואה את דיג'י, בלעד, חברים. עכשיו אני לא יכול להגיד לו, שומע, תעשה שיר. איזה שיר? תעשה שיר, בלעד, לא, שלנו, של הלך כמאנים, בבקשה. דיג'י של הטרנסים, חברים, תעשה שיר. איזה במות בעולם הופעת? במות. כן? מדינות וזה, אני חוץ מאורקים, הקווקז בלעד וישראל לא הייתי. הופעתי כמעט בכל אירופה, באסיה, אוסטרליה, ארצות הברית. איך אנשים שמה כמונו? בישראל? ברזיל הם טובים כמונו. למה? ברזיל זה כמו קווקז בלעד? קווקז. שומע, הקווקז הם חולים. כן? היית פעם בקווקז? לא, אני מתי... בסוצ'י וכאלה? לא. אמסטרדם, I love you. אתה מודע לזה שאתה די-ג'י גדול בעולם. בעולם זה כאילו רקימה, ישראל וברזיל אמרת, נכון? כן, נגיד. אתה מודע לזה שיש המון אנשים, המון ילדים
שמתים על המוזיקה שלך, כאילו, ואומרים, אני רוצה להיות כמו הוא. רוצים להיות כמו הוא. כן. עכשיו, כמה השפעה יש לך? כמה כאילו... כמה אתה מודע לזה לעצמך, שאתה אומר, מה אני עושה? איך אני עושה? כן. בעיקרון, אני כאילו עדיין לא... אני יודע שזה אחרי הרבה שנים שאני הייתי כזה, שהיה די-ג'יים שהייתי מעריץ שלהם, והם היו ההשפעה שלי. אני יודע שאני היום כזה, אבל קשה לי להקל את זה, אתה מבין? אני עדיין תקוע בפעם, כאילו, שאני הייתי מעריץ גדול של אנשים, והם היו ההשפעה שלי, ואני יודע שהיום אני כזה, אז אני מנסה לעשות את מה שאני הייתי רוצה. אז סתם לדוגמה, נגיד, יש איזה ילד אחד שקיבלתי USB ממנו. הוא הזכיר לי אותי שהייתי ילד, שהייתי מעריץ גדול שלו, אנשים אחרים. והוא הקליט לי כמה הוא אוהב ורוצה שאני אשמע את המוזיקה שלו וכמה שזה החלום שלו להגיע לעשות מה שאני עושה. אז זה מגניב לראות דברים כאלה, אתה מבין? תראה, אני אגיד לך מה, אני על עצמי בתור ילד שהי, כאילו, דיסק בשבילנו היה חבל על הזמן. נכון. היום אתה יכול בקליק כאילו לשלוח לילד הודעה ו... היום בשנייה אפשר להגיע לאומנים, זה לא כמו פעם. יש ילד שאמרתי שהוא שלח לי, הגיע אליי איכשהו דרך דוד שלי עם סרטון. והוא שלח לי USB עם סרטון שאומר לקובי, מקווה שאתה אוהב את מה שתראה ותשמע. אני ידעתי שזה מישהו שאוהב את המוזיקה, אבל זה דרך מאוד מאוד מיוחדת להגיע היום, כי כמו שאמרנו היום, זה ממש פשוט להגיע לאומן דרך האינסטגרם. ופתאום אתה רואה, תראה, זה על נייר של חשבון. כן. ו-USB. וסרטון שהוא צילם. זה כמו לשלוח יונה עם הלב של הזין ולהתאבה איתה, בבקשה. אז יש. כן. הוא ממש השקיע וזה, צילם. טוב, אז אני לא יודע ממש איך להתחיל סרטונים כאלה, אבל פשוט ננסה. אז היי קובי, תכיר, אני אביחי, 18, ואני... כן, גם אני כמוך, אני נולדתי לטרנס, נגיד את זה ככה. והתחלתי מלפני שנה לעשות טרנסים, ובינתיים כאילו הצלחתי ללמוד הרבה מאוד דברים ש... שאני חושב שהם שיטות מאוד מעולות ל... איך להכין פסאי טרנס וכל ה... את כל המוזיקה הזאת. זה מרגש! מה בעצם אני רוצה ממך? זה כאילו השאלה שאליה אתה מכוון בעצם. ללמוד ממך ממש הרבה כי אתה ממש טוב. חברים, זה הטרנסים שלנו, בבקשה! תשמע, בשביל טק ראשון, טק ראשון שלו. חכם עוד בלב טקרה. מה זה עושה לך? תקשיב, אני... מה זה עושה לך? הנה, האלבום שלי, מגיל 11. זה מזכיר לי את פעם, כי אני הייתי תמים, אני עשיתי מוזיקה ולא ידעתי מה עושים איתה, אפילו העטיפה שלה היא כאילו מעיתון, אתה מבין? סרברליין. זה עשיתי בגיל 11, יש פה 2002, יש פה 20 טרקים. פעם לא הייתי יכול לשלוח את זה לאנשים והוא שלח, אתה יודע, זה יפה. מה זה עושה לך? מה זה עושה? שמוע, משהו שהוא יצר, וכאילו, הוא רק רוצה שאני אגיד לו איך זה, אתה מבין? הוא לא מצפה ש... נבוא אליו הביתה. אז החלטנו ללכת אליו הביתה, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. בבקשה, חברים, תודה רבה. יאללה, נוסעים לאביחי. להביא לו קצת מתנות, והוא לא יודע שאנחנו באים. חברים, נוסעים לילד הביתה, אני בשבילו מתרגש. אתה חוץ מהטרנסים גם שומר מוזיקה, נכון? כן. עושים שרית חדד. שרית חדד. שרית חדד שלנו, קווקזית, חברים. יש חגיגה. לא, שים, אל תשאיר לי. גבר, אם היה לך קול של שרית חדד, היית מוציא דיסק. חברים, פעם ראשונה בחיים שאני ביבנה. יבנה זה נראה כמו אור עקיבא בדרום, זהו. בקיצור, חברים, אל כמו הקרטון. בבקשה. חברים, מי שרוצה קרטון שידע ב... אני להפתיע את הבחור החמוד. הוא לא יודע שאנחנו באים. אביחי, מה נשמע, גבר? מה קורה? הבאתי לכם לשלוח, מחבר שלי, שהוא ג'י ג'י.
לא נכון! הנה, בבקשה, אחרי הרבה להגיד לך תודה. שמעתי, חיפשת אותי. חיפשת אותי? לא, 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 לא. לא, לא, אני בשוק, רגע, גם אני חייב לתאר את זה. תראה מי איתי כאן! תראה מי איתי כאן! והוא הגיע עם הטבעי תילום שלו, יואו! תקשיב, יש לי... בבקשה, חברים! פרס חדש להשמיע לך! אביחי, שלחתי את הסרטון והתרגשתי מזה, אני אישית, שראיתי את זה, לא האמנתי שיש דברים כאלה, כי היום אנשים מנסים להגיע לך באינסטגרם וזה, ואשכרה הגיע אליי לבית. ואני אגיד לכם למה. כאילו, בדרך כלל, אני לומד משחק, אני שחקן. אה, כן? כן, והדרך שלנו בעצם, בתור שחקנים, זה בעצם להביע רגשות, כמו שצריך. כן. עכשיו, אני לומד משחק כבר 5 שנים, והדבר שהכי צברתי בזמן הזה, זה אומץ. אני יכול להגיד לך שפעם, בתקופה שאני הייתי מנסה להצליח, אז היה לי מלא שנים שאף אחד לא שמע את המוזיקה שלי. הייתי צובר קטעים ועושה מוזיקה, ולא היה לי למי להשמיע את זה, כי לא היה פייסבוק, לא היה אינטרנט, לא היית יכול להגיע לאומנים הזה. אשכרה, כל השנים האלה, זה 10 שנים הייתי עושה מוזיקה, ולא יכלתי להביא את זה לאף אחד. ואז שראיתי מה שאתה עשית, זה כאילו, יש לך את האפשרות, אתה מבין? זה למה לא? עד שהגעתי לסקאזי בגיל 16, זה היה דרך קשרים של בת דודה שלי ואיך שהיא הגיעה אליו, ואתה יודע, זה היה הכל בשבילי. איזה טרק אתה הכי אוהב אצלו? וואי, איילנד. יואו, איילנד. פעם ראשונה ששמעתי אותו, אמרתי לעצמי שאני חייב לעשות אחד כזה. ומה שאתה הולך לשמוע, זה בהשראתך. אוקיי, תראה, הוא מגיע. שבאת. יאללה. תצליח, אה? תן בראש. יהיה בקשר. תודה לך, בואי. ביי.